אני רוצה להזמין את כולם להצטרף אליי למפגש קסום עם תדרים של אבני חן וקריסטלים ברקיעים הגבוהים. אז שמי יפעת צדוק, והיום אנחנו נטעם קצת מהטכניקה שנקראת רויאל ג'מס במסע להיכל של אבני הקלציות. ומי שירצה לחוות יותר, לשמוע יותר, מוזמן לערב פתוח אצלי בבית או בזום כמובן, וגם תהיה הקלטה ב-27 לאוקטובר, וסדנת קלציות שתתחיל ב-11/11. אתם מוזמנים עכשיו לחוות את האנרגיה באופן חווייתי, תחושתי. בואו נעצום עיניים ונעלה ביחד. אני אוספת אתכם כקבוצה גבוה, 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 הרבה מעל הרקיעים המוכרים, הרבה מעל השמש הרוחנית הגדולה, ולמקום שממנו מגיעה בעצם הנשמה של האבנים וקריסטלים שאנחנו מכירים היום. אני משתמשת במילה נשמה כי זה לא נשמה, אבל האנרגיה המקורית, התדרים המקוריים של האבנים והקריסטלים בטכניקה שנקראת רויאל ג'מס. ואנחנו עולים ומגיעים למקדש של הקלציות. ייתכן שכל אחד יתחבר למקדש בצבע אחר, של קלצית אחרת, ויכול להיות שנראה משהו שהוא ככה משקף, כמו בצבעי קשת, כמה וכמה אבנים. ואני אומרת לכל מי שהאנרגיה מהדהדת בו ומרגיש את המסע, בואו תשמעו יותר, ואם אתם אמיצים, בואו גם לסדנה וניכנס לחניכה לתדרים האלה שיהיו לכם זמינים תמיד עבורכם ועבור כל מי שתטפלו בו, בין אם זה משפחה וחברים ובין אם זה לקוחות אם אתם מטפלים מקצועיים. ואנחנו נתראה, תישארו לכם בארמון במקדש של האבנים, ואני אשמח לראות אתכם בערב המבוא.